כשאני עובד במוד כזה של כותרות, יהיה שווה לחשוב לעבוד כאן, באפשרות הזאת של תצוגה, אולי נעשה דרך תצוגה. תצוגה, ויש לי כאן חלוקה לרמות. גם למטה כאן האפשרות השנייה, אותו דבר. אבל כאן אתם רואים אותו בגדול. מה היתרון בחלוקה לרמות? אתם יכולים לראות כבר. תוך העניינים כרגע לא מעניין אותי, מעניין אותי רק הרמות האלה. אז מה אתה רוצה לראות? רמה שלישית, החל מרמה הראשונה, לא, זה מזיז את הרמות, טעות שלי, כאן, הצג. איזה רמה אתה רוצה לראות? מהרמה הראשונה או כל הרמות? אני רואה את כל הרמות, תראה לי רק את הרמה השלישית. אז הוא מראה לי מהרמה השלישית, ראשונה, שנייה, שלישית. רמה אחת, הוא רואה רק את הרמה הראשונה. רמה שנייה, אחת ושתיים ביחד. אבל אם אתם רוצים לפתוח לגבי הסלטים, אתם יכולים לבוא לכאן דאבל קליק או דאבל קליק ולסגור. אז אפשר ככה לקבץ את כל הספר, את כל הנושא לכותרות בלבד, ולהציג ולראות כל דבר. זה לא רק למצב עבודה כאן. הנה עכשיו אני נמצא כאן, אני רוצה לדבר איתכם על המונות האחרונות. נקיש Enter, נעביר אותי כאן עם החץ לרמה ראשונה, או עם החץ ימינה או עם החץ שמאלה, במקום ה-Alt Control שמקודם הראיתי. אני ברמה ראשונה ונכתוב מונות אחרונות. Enter. האמת היא גם הקש טבולטור. טאב, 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 שיפט טאב לכיוון הנגדי, זה יודע לשחק עם הרמות. והנה כאן מנת אחרונות, יש לנו כאן מוס וגלידות שונות, גלידות שונות, Enter, טאב, רמה פנימית, כבר רמה רביעית, אמנם לא רואים אותה כאן, אבל הנה כאן אני יכול להגדיר רמה רביעית, למה לא? זאת הייתה רמה שנייה, צודק, רמה שלישית, לא רביעית, גלידות שונות, בוא נעשה רמה רביעית, יהיה גלידות וניל, בואו נכתוב פרווה, Enter, ועוד פעם טאב, פעם אני רמה רביעית, רואים כבר כאן, אז פרווה יש, פרווה 1, פרווה 2, Enter, Shift וטאב, עולה רמה למעלה, הופ, ואני כאן חלבי, Enter וטאב. אם לא בא לכם טאב, אפשר אמרנו עם החצים האלה כאן, לשחק או עם הרמות. החצים האלה כאן, זה הסט לגוף הטקסט. אם אני רוצה להסביר מה זה חלבי, אני לוחץ כאן, וזה הופך להיות לגוף הטקסט, במקרה הזה זה רמה הראשונה, או לכותרת עצמה. כותרת אחת, כאן זה כבר, אתם רואים את הנקודה, זה חלבי, זה מוצר המכיל חלב. מאוד חכם מה שאמרתי, אבל כמו שאתם רואים, זה לא שום רמה, זה גוף הטקסט, האפשרות הזאת, זה מה שנקרא סגנון נורמל. אז אם הקשתי Enter, הוא ממשיך בסגנון נורמל, אני יכול להעביר אותו כאן לרמה שלישית, שנייה, ראשונה וכן הלאה. ובואו, מעבר למונות אחרונות, בונוסים. בונוסים, Enter וטאב וכן הלאה וכן הלאה. אז הנה כאן, השיטה הזאת של עבודה בחלוקה לרמות משנה לחלוטין את כל התפיסה של העבודה עם נושא של תוך עניינים. תמיד אנחנו יכולים מעבר לזה להציג את המסמך בצורה נורמלית, להציג את המסמך, בואו נראה כאן לתצוגה פריסת הדפסה, ונראה עוד פעם את כל המסמך בצורה שכזאת, ותוך העניינים שלנו כבר ברח לו, הוא כבר לא מעודכן, נכון? אז אנחנו יכולים בהפניות להגיד לו, עדכן תוך עניינים את כל הרשימה. אז הנה כאן כל המוס והפרווה והבונוסים, הכל יתעדכן מחדש במקומם החדשים.